שלום עליכם, אסלאם עליכום. בואו נכין היום ביחד סמבוסה בוכרי טאג'יקי. בשביל זה ניקח חצי קילו קמח, כפית מלח, 250 גרמים של מים קרים, לשים בסך כרגיל, עושים כדור ונותנים לו לנוח חצי שעה לפחות. בינתיים אנחנו נמיס שומן בקר או שומן כבש, מה שיש לכם. מסננים אותו, את זה לא זורקים, אפשר לאכול אותו. כיוון שיצא לי מעט, אני משלים אותו עם שמן זית. עכשיו אני לוקח 400 גרמים של בשר שומני, כבש או בקר, מה שאתם רוצים, ו-400 גרם בשל. שם מלח, פלפל שחור וכמון, ולא צריך שום דבר אחר, לא שמים בסמבוסה, אלה הדבלינים. חוזרים אל הבצק, נותנים לו קצת מסאז' ככה, ו... מכסים שוב ל-20 דקות נוספות. אחרי 20 דקות אפשר לפתוח אותו, וכל אחד יפתח כפי מנהג אבותיו. אני פותח ככה. עכשיו שמים את השומן עם השמן, אפשר חמאה, אבל זה לא קשר, אז מרגרינה לא בריא, אז אני עושה שומן עם שמן. ככה מגלגלים על המקל וחותכים. זה פטנט עממי אשר לימדה אותי מריצ'קה. ומגלגלים ככה כגלגל אדם את ספרו, ככה זה ממש נראה כספר, כגוויל. הבנת אותי? עכשיו חותכים כאלה חתיכות, בערך כאצבע בעוביו, ופותחים שוב עם מערוך, עיגולים כאלה, ועושים את הסמבוסה שוב כפי שנהוג בביתכם, או כפי שבא לכם. זה לא כל כך משנה, עגול, משלש, כל צורה שאתם אוהבים. חסי ירח, לא משנה. עכשיו שמים, מברישים עם בשר, שמים קסח או סומסום, ואופים על 220 דרגות במשך בין 20 ל-30 רגעים. תלוי בתנור שלכם. זה משהו מנהג בוכרי, טאג'יקי. מגישים אותו, את הסמבוסה, עם חומץ ובו שרוי פלפל חריף ושום. זה מה שיצא לנו. תודה רבה שספיתם, תם ונשלם. שבח לאל, בורי עולם, ממליץ לכם בחום להכין את זה, ונתראה בעזרת השם בסרט הבא. יאללה צ'קי, שלום.